לשתות קצת, לאכול קצת. אם אתם צריכים, I'm gonna get out of here.
יש מרק, סבא. מרק חם, סבא. שלא יתקרב. לשבת, לשבת. עזיים למטה? אמן. חרבנו נגילה ונשמחה בה. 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 רואים שזה משנה האדם לגמרי, כן. הוא מחדש, הוא מתקן, הכל, הכל, הכל. לסדר התווית וגם התפילין. איזה תפילין? יש פה תפילין. יש, יש, יש הכל. אה? יש הכל. כן. טוב. יש לנו אוטו. כן. אני אלך באוטו, איפה זה אליה? אל תבואי. ואני איתך. ואני איתך. ואני איתך. אני הולך איתך. טוב, טוב, טוב. בכל מקום. כן. הלוואי. עד הגאולה. עד הסוף, סבא. עד הסוף. בעזרת השם.
זה בכל הארץ, אבא, זה היה בעיתון מעריב. זה בכל הארץ, אבא. צריך לקנות כמה... לתוך כל הבית הכנסת. תוך הישיבו. שיראו מה זה. אפשר לצלם, לצלם הרבה, אפשר לצלם הרבה, אפשר לצלם הרבה מאוד, כן סבא? כן, כן, ולחלק. בעזרת השם סבא, כן, זה טוב מאוד לעשות, כן, כן, זה רעיון טוב מאוד, כן, כן.
הברית תפילה? יום ראשון בבוקר, השכם. הנירות. כן, סבא, אני מצלם את זה. כן, כן, אני אעשה הרבה מזה, סבא. אני אעשה מזה הרבה. אני אצלם הרבה, סבא, שיהיה לנו הרבה כאלה לחלק בכל הבתי כנסיות. אתה משלם כסף, לא? צריך לשלם בשביל לצלם. אה? כן, בשביל לצלם צריך כסף. אז זה לא עולה הרבה, זה עולה מעט מאוד. אה? זה לא הרבה כסף, לא הרבה כסף. אני לא יודעת מה זה, חתיכת לחם נעבור. זה
איתנו בירושלים עכשיו? אתה לא חושב לבוא איתנו בירושלים? עכשיו. אני לא יודע. ביחד, יעזרו. אתה גם בניסה על האוטו, זה אוטו גדול, אפשר גם לישון כמה. והחליף שמה. הגמרא אומרת, אני לא ליל ואינם אוילבים, שויים חרפוסום ואינם משילים, עליהם הכוסם אוימר, לא יעבור כסיס השמל דיבורותם. מה יעשה אני שלא מביישים אותי? תותנים לי רק כבוד, מה אני אעשה? אז כן, אני רוצה לקנות את האיש שמבדים אותו. אז הוא שלח שליח לקנות לו לפקוטי מרן. אז Allah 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 Allah
Oh,
Yeah.
Oh, my God.